מזה כשנה וחצי יש מלחמת אזרחים עקובה מדם בדרום סודאן, כשבעצם כל הצדדים שנלחמים שם, הממשלה, האופוזיציה, מבצעים פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות. יש אמברגו נשק של האיחוד האירופאי, וארצות הברית הפסיקה את הסיוע הצבאי, ולכן אנחנו קוראים להפסיק את הייצוא הביטחוני הישראלי לשם. עורך הדין איתי מק לא לבד בקריאתו. פעילים מימין ומשמאל יצאו לאחרונה בנחרצות נגד ייצוא הנשק מישראל לדרום סודאן. אלי יוסף, פעיל בבית היהודי, שובט רעב כבר יותר משבוע במחאה בנושא, ומזכיר לנו כי לא יישא גוי אל גוי חרב. במקום לומר, תנו לנערים לשחק לפנינו ושירגו אחד את השני וגם נרוויח כסף מהנשק, היינו אמורים לנסות להשפיע כדי שאיזשהו פיוס יקרה בין הקבוצות האתניות לפי החזון שלנו. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. We often complain that like the United States, for example, sells weapons all over the Middle East and makes profit from our conflict, but here we have Israelis doing the same thing in Africa, and I think we should stop trying to follow other countries and like mimic their negative behavior and start trying to set a better example for the rest of mankind. לרגל יום העצמאות של דרום סודן התקיימה קבלת פנים בביתו של שגריר דרום סודן בישראל. המתנגדים לייצוא הנשק קיבלו את פני המבקרים. Israel is supplying the weapons for the men who raped the women. יש הרבה ארצות שלא מוכרות כיום לדרום סודן. יש הרבה ארצות שמוכרות לדרום סודן דרך. יש אמברגו. לא משנה. לתערוכת נשק בינלאומית שהתקיימה לאחרונה בישראל, הוזמנה משלחת מדרום סודן. רצח המוני, אונס המוני, מלחמת אזרחים. אנחנו שומעים על הדברים האלה, ישראל הייתה אמורה להיות הראשונה שנרתעת, מגנה על האנשים שנמצאים שם, אבל ישראל לא רק שלא נותנת להם מקלט, אלא גם מספקת בעבור בצע כסף את הנשק שמסייע לאותם מעשי רצח. גם הגמרא אוסרת על מכירת נשק לגויים. על כך דיבר הרב שלמה אבינר בתוכניתו בערוץ מאיר. להיות יצואני נשק למדינות מסודרות וכל מיני ארגונים שמשתמשים בנשק ביושר ובאמת להגנה, זה מותר, אפילו מצווה אולי, מגינים. אבל אם זה לכל מיני מאפיונרים ורוצרים ומיליציות וטרוריסטים למיניהם, שאני חושב שהיו דברים כאלה, אתה זוכר? לא זוכר, היו. זה ודאי דבר אסור, כי אתה מסייע לרצוח. אין לנו ספק שהחברי כנסת של הבית היהודי והשרים שלה נבחרו על בסיס ערכים יהודים. מדובר פה בלשון שלנו בחילול השם אדיר, ולכן אנחנו נשען מול הבתים של השרים של הבית היהודי כדי שיגלו את המצפון שלהם, כי כולנו שותפים לערך היסוד הזה של קדושת החיים. זה מה שעניינו? כסף מעל חיי אדם, כסף מעל רצח עם, כסף מעל מוסר, אז כנראה שכן, זה מה שעניינו. Thank you.